על מנת לתפור. יש לנו פה מלאכה וההפך שלה, שזה תופר שתי תפירות וקורע על מנת לתפור שתי תפירות. ורש"י מסביר לנו איפה בעצם היה את הדבר הזה במשכן. אז אומר רש"י, תופר וקורע בעיריות הוא. היה בעיריות, תפרו את העיריות, אז הנה יש לנו את הנקודה הזאת של התופר. שואלת הגמרא, שני דפים, דף אחד אחר כך, שואלת הגמרא, אני כאילו חוזר למקור למעלה, אני שמעתי שיעור של הרב דודקביץ', שהוא אמר שהוא אף פעם לא כותב מספרים ליד המקורות, כי אם כותבים מספרים, אז אחרי זה לא מסתכלים, כאילו לא קוראים את השם של המקור, קוראים את המספר. אז לא יודע, זו שיטה טובה או לא, אבל אמרתי בוא ננסה פעם אחת, איך זה הולך. אז אני חוזר בעצם לגמרא למעלה, אז הגמרא שואלת, אחרי שהיא אומרת, אתה תופר שתי תפירות, הקורא על מנת לתפור שתי תפירות, שואלת הגמרא, והלה קיימה. הרי אם אני תופר שתי תפירות, ואני משאיר את זה בצורה הזאת, אז בסוף זה יתפרק, ואחד הגלים של מלאכת שבת, זה צריך להיות מלאכה של קיימה. אמר רבא בר חנא, אמר רבי יוחנן, והוא שקשרן. צריך לקשור אחרי שאתה תופר עם החוט, אתה מכניס את המחט, צריך לקשור את החוט בשתי הקצוות. כן, את החוט. מה זאת אומרת מקבל חוט כפול? אתה מכניס את הקוף של המחט, ושתי הקצוות האלה, חייב. כי אחרת החוט ייפול. הוא יצא החוצה. אני לא הבנתי מה אמרתם. אז הוא עובר גם על כושר, וזאת שאלת הירושלמי. הירושלמי אומר, בעצם, לא הבאתי אותו פה, אבל הירושלמי בעצם, לא יודע אם שאלה, אבל הוא אומר, כל מלאכת תופר כוללת בחובה גם כן מלאכת כושר. אתה לא יכול כאילו לעשות מלאכת תופר בלי מלאכת כושר, כי זה בא ביחד. אם אתה לא תקשור, זה לא יהיה של קיימה, ואנחנו נראה שיש אפשרות נוספת. ואני כל צד רק קשר אחד, שלא בא קיימה. אתה אמרת קושר שתי קשרים מכל צד, שני קשרים? לא משנה, אפילו עם צד אחד, לא, אני חושב ששני צדים צד, לא, אפילו רק צד אחד גם מספיק. נראה לי שרק צד אחד גם מספיק. זה לא יהיה שוב, זה החוט יצא החוצה, ואם הוא לא קשור לצד שלי, מה זה מועיל? למה לקשור את שתיהם ביחד? איך שתיהם ביחד? היום לא תופרים. אם אתה עושה אני תופר אותך. פעמיים. הוצאת הכנסת. החוט בא איתך. אז בקיצור, אתה קושר את זה, קושר משני הצדדים כדי שזה לא יצא. לא יודע, אצלנו בחולצה, נגיד אתה מסתכל, זה קשר אחד. לא יודע. לא תופרים סבבה. איך שיחזיק מה? נהיה לו בול. מצות היותר כדי לראות את זה, כשנול ואת הכל, אז שמה תופרים בצורה כזאת. למעלה למטה. אז כשאתה מוקשר, הכל יוצא. אבל היום לא תופרים ככה. זה היום איך תופרים? היום תופרים בצורה כזאת, הקשר שאתה כל פעם עוזר על הקולר. זה לחזק, כאילו. אתה בכלל לא קושר מצד אחד, אתה לא קושר את החוטים, מצד שני זה לא יכול להתפנם, בגלל שברגע שתמשוך זה יהיה עוד יותר חזק. לא משנה מאיפה תמשוך, זה יהיה עוד יותר חזק. ככה תופרים היום. יפה, יפה. לא נכון, התפילה ככה. כל באדם היום. לא, אבל ביד, זה לא אותו דבר. גם ביד אתה תופר ככה. אתה תופר היום כפתור, בצורה כזאת שתעשה ככה, כפתור, אתה מושך, גמרת. אלא מה אתה עושה? אתה עושה ככה, ואתה חוזר עליו, ואתה חוזר. שואלת אמא שלי אם היא קושרת ולא, אבל לא משנה. בכל מקרה, אז זאת שאלת הגמרא, והירושלמי באמת אומר שכל פעם אתה עובר במלאכת כושר, אנחנו תכף נציע הצעה איך אפשר גם בלי לעבור על מלאכת כושר. בסדר? כן, אבל כבר דיברנו על מלאכת כושר, היו שני שיעורים. או שלושה, או ארבעה, חמישה או שישה. אז שיצאנו מתגבר. כן. בסוף הצלחנו להיפרם. מה זה הדבר הזה שיש שיעורים באמצע בין הזמנים? חבר'ה, לא היה פה איזה מחאה, משהו? ועוד החופש זה מיום חמישי, אתם מבינים?
אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב. לא, מה יצביע בידה? חבר'ה, לא, בין הזמנים הקודם אני הגעתי והיה ריק. לא ידעתי שהיה נראה לי חופש. עכשיו אנחנו נבוא. לא, זה לא יהיה. אתם יודעים, נהיה איחורים רגילים. אמר רב זוטרא בר טוביה אמר רב, המותח חוט של תפירה בשבת חייב חטאת. כן, אז אומר המוחט חוט של תפירה בשבת חייב חטאת. אז אומר רש"י, המותח, אז אומר רש"י, בוא נעבור על כל רש"י, בסדר? אומר רש"י, והלא קיימא אחי, וכיוון דלא קיימא עליו מלאכה, היא אחד הגנים של המלאכות, זה שצריך להיות של קיימא. מתרצת הגמרא שקשרן שני ראשי החוט. יכול להיות שכוונת רש"י שני הקצוות, יכול להיות שכוונת רש"י שני ראשי החוט כשהוא חזר על עצמו, אבל בעיקרון הוא מתכוון שזה עומד בצורה כזאת שזה של קיימא. מה זה בדיוק המותח חוט של תפירה? אולי נעסוק בזה יותר מאוחר, כי אולי יש פה מחלוקת בין רש"י והרמב"ם, אבל בעיקרון אנחנו מבינים את הנקודה, התפירה צריכה להיות של קיימא, וזה צריך להיות יוצא ונכנס פעמיים. ככה אנחנו מבינים שזאת מלאכת תופר. רש"י כותב, הרמב"ם כשהוא מביא את ההלכה הזאת, אז הוא אומר את הדברים הבאים. התופר שתי תפירות חייב, והוא שקשר ראשי החוט מכאן ומכאן. אז פה ברמב"ם אין ספק שכוונה היא משני הקצוות. בסדר, נכון? ככה זה ברמב"ם זה פשוט. והוא שקשר ראשי החוט מכאן ומכאן, כדי שתעמוד התפירה ולא תשמט. נקודה היא שהקשירה צריכה להיות באופן כזה, שתעמוד התפירה ולא תשמט. אבל אם תפר יתר על שתי תפירות, אף על פי שלא קשר חייב, שהרי מתקיימת התפירה. אם אתה עשית 3 תפירות, אז הרמב"ם אומר, או שעשית כמו שאתם, או כמו שעושים בימינו, באופן כזה שזה לא יוצא, אז גם כן לא צריך לקשור. בסדר, אז אני עוצר רגע עם המותח חוט של תפירה, נעסוק בזה אחר כך, וכן. זה לא נראה לי, תסתכל, רואים אותך שם? רואים אותי מהצד, זה רע? לא. ילמדו במי הצד. ככה זה בסדר? בשבילך. לא, בשבילי, אתה יודע. אני כבר הגעתי ל2 מיליון צפיות בשיעור על מלאכת כושר. 2 מיליון פחות מיליון. אז איפה היינו? שכחתי. אז יפה, אז אנחנו למדנו את הנקודה הזאת שבעצם צריך 2 תפירות, מינימום 2 תפירות, הנקודה היא שזה יהיה של קיימא. בסדר, ואם זה... תפירה זה מעבר על החושב. ככה כתוב פה, שבעצם שזה יוצא ונכנס. בסדר? 2 תפירות כאלה שיוצא ונכנס. בסדר? ובעצם הראשונים שואלים על הרמב"ם, למה לא הזכרת, תראו את הכסף משנה, מזכיר את הרמ"ח, רמ"ח זה ראשי תיבות של הרב משה כהן, הוא היה, זה לא טוב? הרב משה כהן, יותר גבוה, הרב משה כהן, שהוא כותב תימה, למה לא כתב שיהיה חייב 2, משום כושר ומשום תופר, כדברי הירושלמי, שזה בוודאי עשה 2 מלאכות, כושר ותופר, עד כאן לשונות. זאת אומרת, הכסף משנה, שכתב אותו, מי כתב את הכסף משנה? רבי יוסף קארו, שכתב את השולחן ערוך, כן? אז הכסף משנה, הוא מביא אותו ונשאר בצריך עיון. אבל באמת, המנחת חינוך, כשהוא מביא את הקושייה הזאת, יש לו רעיון ממש גאוני. אם כבר הזכרנו את מלאכת כושר, אז אנחנו מכירים שיש מחלוקת מאוד גדולה במלאכת כושר, האם במלאכת כושר צריך שזה יהיה רק של קיימא, זאת הנקודה, שזה יהיה של קיימא, ויש קצת מחלוקת בין הראשונים, מה זה נקרא קיימא, האם זה לשבוע או ליומיים או מעל יום, או כאילו האם זה לעולם, או האם זה מעל שבוע, חודש, כל מיני שיטות, או שיש עוד תנאי, והתנאי הנוסף זה מעשה אומן, כן, שזה יהיה מעשה של אומן, הרי בסוף הדוגמאות שהגמרא מביאה זה קשר של אומנים ממש, הקשר של הספנים שהם צריכים להחזיק את הספינה, שהיא לא תתפרק, הקשר שלה שמחזיק את החוט בחותם של הגמל, שזה ממש קשר מאוד חזק. אז הרמב"ם, השיטה שלו היא
שצריך קשר של אומן. בשביל לעבור מלאכת כושר, צריך שני תנאים לפי הרמב"ם. גם שזה יהיה של קיימא, וגם שזה יהיה מלאכת אומן. בסדר? איסור דרבנן יש, גם אם יש את אחד התנאים, אבל איסור דאורייתא קיים, כאשר יש את שני התנאים. מציע מנחת חינוך, הצעה ממש גאונית. הוא אומר, הנה, יש לי מציאות שבה יהיה מלאכת תופר בלי מלאכת כושר. כרי אצל מלאכת כושר, תופר, בשביל לחזק את החוט, אתה לא צריך מעשה אומן, אתה צריך את מה ש... לא, אבל לעשות את הקשר זה לא אומן. לעשות את הקשר זה לא אומן. לעשות רק את הקשר? לא אומן. זה חד... בקצה אחד של החוט. בקצה אחד אתה עושה גולה כזאת, אחרי זה לעשות את הקשר בקצה השני, תמיד איפה, אני יכול לעשות את זה, אולי בפני עצמו, אבל תמיד זה יהיה רופף. אתה אומר שגם שם צריך איזושהי אומנות, אבל ככה מצא מנחת חינוך, יכול להיות שבתקופתו לא היה צריכים... על מנחת חינוך אני מזכיר בעל פה. המנחת חינוך אומר, זה הרעיון שלו, הוא אומר, אם אתה עושה קשר כפול, כבר בעצם החוט לא יזוז מהמקום, יכול להיות שזה לא יהיה כל כך יפה וזה, אבל תכלס, החוט כבר לא יזוז מהמקום, ולכן ממילא, הנה מצאנו פתרון, כפי שתת הרמב"ם, למה אין את שתי המלאכות? כי חסר הנקודה הזאת של האומן, בסדר? זה באמת רעיון מאוד מאוד יפה, שעוזר לשתת הרמב"ם, לא עוזר לשתות האחרות, שיכול להיות שיש מפה ראיה שהירושלמי לא קיבל את היסוד של הרמב"ם. הרב עובדיה יוסף, לדוגמה, הוא סבר שאם אני אעשה קשר לא של קיימא, זה גם יקרא מלאכת תופר. וכנראה הסברה שלו היא, מה אתם אומרים, איך אפשר להסביר את זה? הוא אומר, אני עושה קשר לא חזק, מצד מלאכת כושר זה לא יהיה מלאכת כושר, אבל מצד מלאכת תופר זה יהפוך את התפירה להיות תפירה של קיימא. איך עובד פה היגיון? אם הקשר שלי הוא לא חזק, אז איך... בסוף עושים, בסוף, אתה עושה עוד פעם. לא, הוא אומר כאילו... לא, הוא מדבר על הקשר שאתה עושה בסוף. התפירה השנייה זה קשר. בסדר, אני לא מדבר על התפירה השנייה, אני מדבר על תפירה אחת, כאילו... תעשה עניבה. משני הצדדים. זה יחזיק מעמד. זה יחזיק מעמד, כי אתה לא תוכל לפרום באמצע, אבל רק אם אתה תמשוך, הפוך, הרי מה זה תפירה? שאתה חושש שהחוט יצא לך מאחד הצדדים. במקרה הזה החוט לא יצא משני הצדדים, אלא חייבים לפתוח את הקשר. כן, אז אתה מציע, אתה אומר... הניבה אתה יוצא הפוך, ברגע שמשכת מהאמצע, הניבה מתחזק. אני אישית חשבתי, אני לא יודע, אולי זה בעל לבד כזה, אבל אני לא יודע, יכול להיות ששלמה צודק, אני חשבתי סתם בנקודה הפשוטה הזאת, שאולי לפעמים שני דברים לא חזקים ביחד, הם הופכים להיות חזקים. נגיד, התפירה היא לא כל כך מתקיימת, והקשירה היא לא כל כך מתקיימת, אבל שניהם ביחד כבר יותר מתקיימים. אחרי זה יצטרוף, אולי. שבעצם, כיוון שיכול להיות, כן, אתה אומר? גם עם תפירה יש דבר שנקרא חוט מחליף, שעושים את התפירה להכנה לתפירה. זה יכול לצאת, אבל זה לא יצא תוך שעה. אתה אומר, יכול להיות, יכול להיות שהשל קיימא של תופר, הוא יהיה קצת שונה מהשל קיימא של כושר, ועל סמך הדבר הזה גם כן אפשרי, כן. אפשרות טכנית זה עם סיכת ביטחון. תכף נדבר, סיכת ביטחון, נראה לי שזה בגימל, אם נגיע. נכון, זה לא יצא לעולם. כן. ואז זה יהפך להיות קשר יותר חזק. אבל אז הנה, אז עכשיו עברתי על כושר, אולי כשחיזקתי. שזה דאורייתא. יכול להיות, אז בקיצור, אז יש לנו פה אחת משתי השיטות, או את התירוץ של המנחת חינוך שלפי הרמב"ם זה ממש יוצא כאילו מצוין, או שבעצם גם אם הקשר הוא לא של קיימא, ואז אני לא עובר מלאכת כושר, התפירה היא כן הופכת להיות של קיימא מסיבות שונות. בסדר, עכשיו כשאנחנו באים להגדיר את מלאכת תופר, אז יש לכאורה כמה מלאכות שיושבות על אותה המשבצת. מלאכות שעוד לא עסקנו בהן למזלנו, עוד לא עסקנו בהן, אז נגיד זה מלאכת, כדי יש פה את הכותרת, אתם יכולים לראות מה התכוונתי, אבל באמת זה יכול להיות מלאכת בונה, כי אני דילגתי על רמב"ם אחד, בסדר, התקדמתי כבר לבית,
אבל אם תחזרו רגע לרמב"ם אחד למעלה, כאילו שורה מעל, הרמב"ם מביא עוד דוגמה לתופר, שהיא קצת יותר מצויה במציאות של ימינו. והדוגמה שהרמב"ם מביא זה המדבק ניירות או אורות בקולן של סופרים וכיוצא בו. אם אדם מדביק ניירות או אורות בדבק מיוחד, הרי זה תולדת תופר וחייב. זה תולדה של מלאכת תופר, והוא חייב גם על הדבר הזה. זאת אומרת, בעצם הנה יש פה דוגמה, בלי חוט, בלי מחט, בלי כל הדברים האלה, ברגע שאתה מדביק שני דברים, דבק של קיימה, דבק שמתקיים, אז כבר אתה עובר על מלאכת תופר. אז בעצם זה מעורר ככה שאלה, אז רגע, אז אם אני מדביק טפט על קיר, זה מלאכת תופר? אולי בונה את הקיר, אולי אני בונה את הקיר. מה? לא, אתה יודע, מלאכת בונה זה אפילו במשהו. אפילו הוספת משהו, זה בסדר, זה שטח חזוניש, אבל אפילו, נגיד יש לך סדק בקיר ותמת אותו, הנה, זה גם בונה. אפילו שמת... לתלות תמונה זה משהו אחר, זה לא של קיימה בכלל, זה לא כלום, זה הראי, זה שום דבר. אבל אם אתה ממש מדביק באופן כזה שזה מתקיים, אז אולי זה מלאכת תופר או מלאכת בונה. מה הייתם מגדירים? אם הייתם מנסים להגדיר לי, מה הייתם מגדירים? מתי אני אדע שמה שזה מלאכת בונה? אם הרמב"ם אומר שמלאכת בונה זה גם להדביק, מתי זה יהיה מלאכת בונה? מתי זה יהיה מלאכת תופר? ואל תגידו מחובר לקרקע, לא מחובר לקרקע. לא מצד מחובר. אלא. אם, כמו שאמרת, אתה סתם לוקח שתי ניירות, אתה מדביק אותה. כן. יכול להיות שיש פה, מה שזה לא יהיה. בטח לא בונה, לא בונה את הכלום. אבל אם אתה באמת שם את הטפט, או יותר פשוט מזה, לוקח סידור שנקרא לך, כן? ואתה בעצם שם את הדבק הזה באמצע, כן? את הנייר דבק הזה שמחבר אותה. אז בנית, כיוון שפה בנית כלי. אני לא מבין את ההבדל. זה בניין בכלים, אבל אם אתה לוקח סתם, לקחתי שני ניירות, לקחתי סתם, בא לי עכשיו... למה? בגלל שזה לא זה? בגלל שזה לא יצירה כל כך? כן, פה בניין. זה הנקודה? כן, פה בניין. זה כמו שתיקח, כמו שאתה לוקח שתי חתיכות של... איך קוראים לזה שם? הגמרא קוראת לזה, כל הכלי הזה שהתפרק לגמרי, כן? הלוקח שתי חתיכות שלו. קושר אותם יחד ולא ממשיך כלום. אז הוא לא עשה כלום פה מבחינת... מצד אני רק מזכיר לך שמלאכת בונה זה אפילו במשהו. אפילו משהו בנית. כן, אבל זה בניין שבסופו של דבר תגמול אותו, רק עשה, עכשיו אתה עושה... לא, אני לא יודע מה אני אעשה. אין לזה מלאכת בונה. אתה אומר זה פחות, אין פה כל כך יצירה. מה שאתה אומר זה אין פה כל כך יצירה. ואם אני אמצא לך יצירה, אותה יצירה שיש בתופר, מה אתה רוצה להגיד לי? שבעצם תופר זה לא כל כך יצירה ובונה זה כן? התופר, ברגע שעשית, תפרת. התופר לא צריך יותר מאשר לחבר שני דברים. התופר לא צריך יותר מזה. והבונה כן צריך? למה? למה? צריך לעשות איזשהו משהו. אז גם תופר אני גם צריך ליצור, ההגדרה של מלאכות שבת, זה שיש לי איזושהי יצירה. לא, בתופר שתי תפירות יצאת לפה. מה עשית בשתי תפירות? בשתי תפירות חיברתי שתי יריות, זה מה שאני רוצה בעצם להבין. מלאכת תופר, מה המשמעות שלה? מה הנקודה שלה? כן. שני דברים מאותו דבר שאתה רוצה לשתף. פיק נייר לקיר. זה מהות, ככה תפרו, לא תפרו את ככה של, לא יודע, לאורות, סליחה, תחת האורות, את היריות. אני צריך, ואם אני אתפור כאילו משהו, רגע, אז לא הבנתי, אז אם אני אתפור, אני צריך ששני הדברים יהיו מאותו חומר. לא תפרו משהו אחר. לחבר, כי יש לך קטר. זאת אומרת, להדביק מדבקה לבקבוק. להדביק את התווית לבקבוק. לא תופר, למה לא תופר? להדביק מודעות במאה שערים. להדביק מודעות במאה שערים, אולי זה בונה. אני אגיד להם שמותר, אתם אמרתם שמותר. אתם אמרתם, למה אסור?
עם מה שלא אסור, מותר, לא? לא ככה. כפתור לחולצה, אולי כפתור לחולצה זה לא מאותו חומר? מה תגיד, זה לא תופר? כפתור לא תופר? אתה אומר, כפתור לחולצה זה לא תופר, זה לכאורה הכי תופר שקיים. היו את הלולאות שהן לא מאותו חומר, אולי הם כן היו מאותו חומר, אבל... השאלה אם... רגע, מה שהיה במשכן זה נכון, אתה צודק, אבל אתה יודע שאנחנו תמיד עושים מלאכה של הפשטה. אנחנו אומרים, בסדר, זה היה במשכן, אבל הרעיון של המלאכה זה X, ולכן כל דבר שעומד בקריטריונים של X זה גם כן מלאכה. אז אני כאילו שואל, מחזיר את השאלה. אני מחזיר את השאלה אליך. מה ההגדרה שמלאכת תופר? אז אני לא הייתי חושב על ההגדרה, אבל מה אתם אומרים? תראו, דבר ראשון אומר לנו הביאור הלכה, תראו במקור הימני, בריבוע הימני הקטן, הוא דבר ראשון אומר, כי תופר עניינו, הוא לוקח שני דברים אחדים ומחבר אותם לאחד. הנה הרעיון של המלאכה. לקחת שני דברים נפרדים, ולהפוך אותם לדבר אחד. זה הרעיון של המלאכה. וכן הוא על ידי דיבוק, וגם על ידי דיבוק אני עושה אותו דבר. ופה מגיעה הפתעה מאוד גדולה. ונראה לי שהוא הדין כשמדבק עץ לעץ. על ידי דבק כנהוג, גם כן שם תופר עליו. אומר הביאור הלכה, עץ לעץ, מה? מה זה בניין אצלו? מה זה בניין אצלו? כן, והוא מביא לזה ראיה. הוא מביא ראיה, אבל הוא אומר, לפי דעתי, מי שמדביק עץ לעץ, זה גם כן מלאכת תופר. ממש מפתיע. אז למה לא בלוקים? למה לא אבנים? מה ההגדרה אצלך, המשנה ברורה? באמת זה לא ברור. מה ההגדרה אצלך, המשנה ברורה? מה מבדיל בין תופר לקושר? אבל המנחת חינוך, הוא מציע הצעה אחרת. וזה פשוט, זה לא נקרא, המנחת חינוך מופיע במקור השמאלי בריבוע. וזה פשוט, זה לא נקרא טוב, נגיד מילה על המנחת חינוך, אנחנו מזכירים אותו פה, נגיד עליו מילה, רבי חנוך משהו, נראה לי? בבא, נכון? שחי בוורשה, בפולין, היה תלמיד חכם עצום, והוא כתב ספר, בעצם יש לנו את ספר החינוך, שספר החינוך כתב אותו אחד הראשונים, אנחנו לא בטוחים מי, כתב אותו לבן שלו, על מנת ככה מספר, כתב את זה בהקדמה, שהוא כתב את זה עבור הבן שלו, שהבן שלו ילמד וידע את כל המצוות. היה בעצם בתקופת הגאונים, זה התחיל בתקופת הגאונים והמשיך בתקופת הראשונים, היה מגמה לאסוף את כל המצוות, להגיע ל-313, כן, כמובן, כן, לא, אתה יודע, בקלות אתה מגיע היה לי בדיוק ויכוח בבית הכנסת, מישהו רצה לקרוא זכור, הוא רצה לקרוא זכור סתם ככה, הוא היה בצבא, היה מילואים, ואז הוא אמר, סתם זה היה יום שני, ביום שני השבוע, הוא רצה לקרוא זכור, להוציא את הספר ולקרוא זכור. התחיל דיון ער בבית הכנסת אם זה מותר או אסור. לא, מותר ודאי מותר, תקרא הרב קפח, היה מוציא כל שבוע את הספר תורה, לבדוק אותו, כאילו לראות שהכל בסדר, ואם יש איזה שעות לא בסדר, אתה רוצה לקרוא בספר תורה, אין בעיה, זה מותר. איך חז"ל למדו תורה? היה להם ספר תורה, מה היה להם? היה להם ספר תורה. רבי חנינא בן תרדיון היה יושב ודורש, לקחו את הספר תורה, כאילו היה לו ספר תורה, עם זה הוא היה יושב ודורש. בסדר? אז זה ודאי, זה דבר פשוט. אבל אם הוא יוצא בזה ידי חובה, חובת פרשת זכור. אפילו סתם תקרא זכור פעם בשנה אתה יוצא, מי שלא יצא בפרשת זכור, כאשר יבוא ויבוא עמלק שנמצא, או כשיתבוא פרשת תתצא. אבל הפוסקים לא אמרו לו את הדבר הזה, הפוסקים אמרו תתכוון בפורים. למה הם לא אמרו לו תוציא את הספר תורה? זאת השאלה, הפוסקים לא אמרו לו. בגלל שאתה כבר מתכוון בפורים. כן, אבל אז תוציא את ספר תורה, כמה מהזכור. אנחנו כאילו... מלאכת תופר, תפרו את פורים. אז לא זוכר למה הזכרתי את הדבר הזה. למה זה קשור אלינו? הזכרנו את המנחת חינוך. מה? אז היה בעצם, לא זוכר, מנחת חינוך? כן. ספר חינוך. אמרתי לכל מיני דברים. אז כתב לבן שלו, אז אני חוזר לעניין קודם, כתב את זה לבן שלו, וכעבור הרבה שנים, אז בעצם המנחת חינוך, ברוב גאונותו העצומה, הוא בחר את הספר הזה כפלטפורמה, לכתוב את החידושים שלו על כל מצווה, כאילו הוא אמר, הנה יש פה כבר את הפלטפורמה הזאת
של ספר החינוך. אני רוצה, על גבי הפלטפורמה הזאת, לכתוב את החידושים שלי. זה באמת, באמת, לא נועד להיות, כי הוא גם מפרש תוך כדי את ספר החינוך, אבל לא זאת עיקר המטרה. ואתם יודעים, תמיד יש בספר החינוך, יש שם הוא תמיד אוהב את הטומטום והאנדריגונוס, כדי לשאול שם, לראות שם את הנפקמינו, תמיד לכל אורך הזה, הם נמצאים איתו על כל מצווה, לשאול מה הדין אצלם. כן, חצי עבד, חצי שפחה, חציו בן חורין, חציו עבד, גם כן נמצאים שם בכל מצווה, כדי לבדוק מה הדין שלהם. אז בעצם ספר החינוך, כשהוא הגיע למצוות השבת, מנחת חינוך, כשהוא הגיע למצוות השבת, הוא מנה את כל הל"ט מלאכות, וכתב ממש בקצרה את החידושים כאלה שיש. רב אברהם מאוד אוהב את הספר הזה, השיעור הזה, זה ספר נפלא ממש. לא ארוך מדי ולא קצר מדי, לא ארוך מדי ולא קצר מדי, באמת כאילו, היו גדולים באשכנז שכתבו ספרים ארוכים מדי. נגיד הרב פרלה, שהוא לקח את ספר המצוות שכתב רב סעדיה גאון, אבל הוא לא בדיוק כתב ספר, הוא כתב שיר, והוא לקח את השיר ופתח אותו ועשה 3 כרכים ענקיים, ענקיים, ענקיים. אז זה ספר שקצת יותר קשה לשימוש, רק האלה שקוראים מאוד מאוד מהר יכולים ככה, אבל מנחת חינוך הוא מאוד מאוד פשוט, מאוד נוח. אז אתה כותב, זה יוצא ספר כזה, אתה לוקח את המנחת חינוך, זה 3 כרכים, זה כמו תוספות ורש"י על הגמרא, זה יוצא כל דף, יש ככה חינוך וככה מנחת חינוך, נכון, אבל זה יותר טוב. יצחק אנשטיין שעומד את השיעור היום אחריך, במשך 40 שנה בערך, כבר נותן כל שבת את השיעור מנחת חינוך, כבר מתקרבים באיזשהו מקום לאזור הסוף, אני לא יודע, אני לא נמצא שם. אוקיי, בסדר, אז בואו נמשיך. אז בעצם אומר המנחת חינוך, וזה פשוט, זה לא נקרא תופר רק בדברים הרכים, או אורות דרכן לתפור, אבל מה שהאומנים עושים שתופרים כלי חרס שבורים, כמו פורצלן וכדומה, לא שייך תופר, רק עושה כלי. אז נייר זה רך. אומר המנחת חינוך, ההבדל בין תופר לבין בונה או עושה כלי, זה קשור לחומר, כן, זה קשור לחומר. אם החומר הוא רך, אז בעצם זה נקרא מלאכת תופר. אם החומר הוא קשה, זה יקרא עושה כלי או בונה. בסדר? זה בעצם השיטה של המנחת חינוך, זה מה שהוא רוצה להגיד. מה יקרה אם יהיה לנו חומר אחד קשה וחומר אחד רע? כפתור לבגד, מה נלך? אחרי מה נלך? מה? אדם רוצה להרכיב בובה מבעת, כן? עכשיו הוא לוקח, במקום תפור אחד לשני, הוא לוקח חדבת, את הראש הוא מדביק לגוף, את הידיים הוא מדביק לגוף, את הרגליים הוא מדביק לגוף, מה זה תופר? אז לפי המנחת חינוך, כן, כי זה חומר רך, כן? אז אם זה משהו קשה, אז לא, אבל אם זה רך, אז כן. אז מה אתם אומרים, מה יהיה אם אני תופר לבגד? זה בוודאי מלאכת תופר. אז למה? אבל זה משהו קשה. אז מה אתם אומרים? גם וגם. זה גם וגם, אז אחרי מה נלך? אם יש לי גם וגם, אחרי מה נלך? תלך אחרי כלום, יש לך 2 מלאכות אבל. תופר 2 דברים בקיר, זה תופר. זה תופר. רגע, אז מה, אחרי מה נלך? אם זה משהו קשה ומשהו... התופר זה חיבור 2 חלקים. חיבור 2 חלקים. לא חשוב במה? לא חשוב במה. או אינפות. לא חשוב, גם דבק. גם דבק. גם דבק. אז מחבר. אבל אני עכשיו שואל, אבל אני אומר, נכון, אבל המנחת חינוך אמר לנו, שאם יש לנו, שהנקודה של מלאכת תופר, זה שזה רך. אז אני שואל, כשאני מחבר כפתור לבגד, האם זה יהיה בונה או תופר? כי מצד אחד הבגד הוא רך, מצד שני הכפתור הוא קשה. אז אחרי מה אני אלך? אז מציע השמירת שבת כהלכתה, שאני הולך אחרי החומר שאליו מחברים, העיקר כאילו. לא הדבר שמחברים אותו, אלא החומר שאליו אני מחבר. ולכן, אם אני אחבר משהו רך למשהו קשה, לדוגמה, תווית, זה לא יהיה בונה, זה לכאורה זה לא יהיה כלום. לכאורה זה לא יהיה כלום. אם אני אחבר תווית, אם אני אקח ואדביק תווית לבקבוק,
יכול להיות שזה לא יהיה בכלל אסור, לפי השיטה הזאת. יכול להיות שזה לא יהיה בכלל אסור. הקשה הוא העיקר, והרך הוא הזה, אבל זה לא בדיוק בונה כלי גם, זה לא יוצר כלי. ומכפלת למכנסיים. זה תופר. זה תופר. זה רך עם רך. לא, אבל אתה עשית, חיברת רך לרך. בסדר? הצרות האלה התחילו בגלל הרמב"ם. שהוא מדבק בקולן והוא קורא לזה תופר. זה לא הרמב"ם, זה גמרא. לא, הוא נכון, הבאתי מהרמב"ם, אבל בסוף זה גמרא. כן, הקולן של... לא, הם לא... הרמב"ם היה יהודי טוב גם כן. מה זה תופר? אף אחד לא יגיד לך, התפקת שני דברים, זה תופר. כן. לא, נכון, אנשים לא היו חושבים על זה. ההגדרה של התופר. תופרים תיקים. תופרים תיקים. עכשיו ירדתי על העניין. מה? אין דבר כזה, הפרקליטות לעולם לא תופרת תיקים. שום פנים ואופן. מה? הייתה הגדרה שתופר אז, היום, רגע, רק שנייה, אני לא שומע. מה? הגדרה שתופר היום זה לא דין. שם הייתה הגדרה שתופר... הרמב"ם רואה בזה תולדה. חיבור שני דברים, לא משנה על ידי מה, אבל אומר המנחת חינוך בתנאי שהם רכים. אז השמירת שבת כהלכתה מוסיף לנו, כשיש אחד שהוא קשה ואחד שהוא רך, אני הולך אחרי הפלטפורמה שאליה מחברים, כאילו הפלטפורמה המרכזית היא תקווה. באמת שאלה מעניינת מאוד. אז זה יהיה, באמת, אני לא יודע אם יש דבר כזה, אבל מן הסתם יש, אתה אומר. אני מחבר משהו רך גדול למשהו קשה גדול, באמת לא יודע מה להגיד לך. צריך לשנות את ההגדרה אולי בהלכה, שזה לא תופר אלא מחבר או משהו כזה. תופר, אבל זאת המלאכה שאנחנו מדברים עליה, השם של המלאכה הוא היום נשמע אחרת. בסדר, אבל זה השם, לכן כאילו, אתה יודע, ההפשטה שלה, זה נקרא מלאכת תופר. אז בסדר, אז רק שנייה, אני רק רוצה להגיד שהשמירת שבת כהלכתה הוא גם כן בעצם כמו המנחת חינוך, בסדר? שמירת שבת כהלכתה הוא כמו המנחת חינוך, הוא מקשה על המשנה ברורה, על הביאור הלכה, אומר אני לא מבין. אם אתה אומר שלהדביק עצים זה גם נקרא מלאכת תופר, אז למה להדביק אבנים זה לא נקרא מלאכת תופר? ומה הגבול שלך? ואני מסכים איתך, אם מדובר על עצים מאוד רכים, יש עצים כאלה שהם מאוד מאוד רכים, שאפשר, אוקיי, שם אני מסכים איתך, שבאמת שם זה מלאכת תופר, אבל אם אתה מתחיל לדבר איתי על עצים קשים, שזה מה שאתה דיברת, אז איפה אתה עוצר? למה לא אבנים, ולמה לא כל הדברים? ואני באמת, אני לא מבין אותך, ונשאר בעצם השמירת שבת כהלכתה נשאר בצריך עיון על המשנה ברורה. בואו רבותיי נראה ספר ארוחות שבת, שזה נראה לי הרב רובין שחי ברמות אני חושב, או בירושלים הוא גר, והוא הוא כתב ספר הלכות שבת, נכדו של הרב שלמה זלמן אוירבך, נראה לי. הוא אומר את הדבר הזה, הוא ככה, אומר לנו ככה, סיכום של הדברים. אמנם מסתבר, דאף הנה מה דבהדבקת רך על קשה אין איסור תופר, מסתבר, כן? שגם אם נגיד שבהדבקת רך על קשה אין איסור תופר, מכל מקום יש איסור גמור לתפור כפתור לבגד, דכיוון שבעיקר הבגד שייך התפירה, לכן גם בכפתורים הנטפלים אל הבגד, אבל יש שם תפירה גמורה. אז אני התבלבלתי, זה לא השמירת שבת, זה ארוחות שבת, בסדר? אז בעצם הוא אומר את הנקודה הזאת, אני הולך אחרי העיקר. מה העיקר? אם העיקר רך, אז גם אם אני מדביק אליו או תופר אליו קשה, זה יקרא מלאכת תפירה. אם העיקר זה קשה, אז אפילו אם אני מדביק אליו רך, לכאורה אמור להיות ההפך. אז הוא אומר, בוא נמשיך הלאה. זה דילגתי קצת כמה שורות בצילום, וכן הורה הגרישל ישיב שליטה בשנת תשנ"א. בזמן מלאכת המפרץ, כאשר היו מדביקים סרטי איתום על גבי המשקופים, והורה להיזהר שלא להדביק סרט על גבי סרט, אלא רק להדביק על גבי המשקופים עצמם. והטעם כאן נזכר לעיל, בהדבקת רך על קשה, כי לטפי. בסדר? כלומר בעצם, אז לכאורה רואים, שגם הרב אלישיב סבר באותו אופן, שכאשר יש לי אחד רך ואחד קשה, תיאורטית,
היה יכול לומר ארוחות שבת שלא הולכים אחרי העיקר, הוא היה יכול לומר שיש לי ספק, ואם אחד מהם רך, אז זה תמיד יהיה מלאכת סופר, נכון? הוא היה יכול אבל הוא לא אמר ככה, הוא אמר, לא, אני חושב מסברה, שנלך אחרי העיקר. ואז הוא רוצה להביא ראיה מהרב אלישיב, שאומר, הנה, מה? אבל אז הוא לא תופר, אבל הוא בונה. אז הוא לא ראה בזה מלאכת בונה, כי למה הוא לא ראה בזה מלאכת בונה? אתה אומר, למה זה בכלל לא מלאכת, למה בכלל הרב אלישיב הציע להדביק את זה למשקופים, למה לא ראית בזה תוספת למשקוף? זה מה שאתה שואל בעצם. מעניין. אני חושב שזה עתיד להיפתח, כאילו זה לא עתיד להישאר שם אפילו לא לרגע, אבל אם אני תדביק את ה... ובקצה של הטפט, כדי לא ליצור רווח, תדביק עליו את הטפט הבא ותמשיך. אז לא, אז בזה שהדבקת עליו זה לא בונה? מה? זאת שאלה טובה. זה בצד תופר, בסדר, אתה יכול לדון. אתה שואל למה בעצם, כן, ואתה שואל גם למה בכלל כאילו הרב אלישיב נכנס לדבר הזה, אם זה ממש לא של קיימה, וכל שנייה כאילו זה עומד להיפתח, לא יודע, הדביקו אז על הדלת? על הדלת הדביקו. על החלונות. על כל חלון שיש, כל חלית שיש לך, שמו. אתה חייב לשים. כל חלית. כן, אני הייתי כאילו, הייתי בכיתה ט' אז, לא לגמרי זוכר מה היה העניינים. בסוף אבל, אם רציתם להדביק מודעות במאה שערים, אמנם למעשה אין להתיר הדבקת מודעות על קיר, וגם רופא צריך להדביק, בקיצור פה זה... כן, אז זה בעיה באמת במאה שערים, אבל נגיד אתה לא במאה שערים, אתה רוצה להדביק, הרי זה הנקודה, כן, מדביקים רגע לפני כניסת שבת, כדי שלא יכול להוריד, אתה מדביק את הלשון הרע, אתה מגיע, הלכות שבס מקפידים, הלשון הרע פחות, אז אתה מדביק את הלשון הרע על השכן, רגע לפני כניסת שבת אתה ממש מגיע, מדביק את זה מהר, ואז זה כל השבת שם, אף אחד לא יכול להוריד. אז אנחנו פה, אז בעצם הוא אומר למעשה אסור. אני לא לגמרי מבין למה, אחרי שהוא אמר כל כך הרבה פעמים שמותר, אבל זה, כאילו, למעשה כנראה הוא לא שמח על ההיתר שלו לגמרי, הוא לא שמח על ההיתר שלו לחלוטין, אז בואו נסכם רגע, בואו נראה מה כן ראינו פה, אז נסכם רק שנייה, ראינו שמלאכת עופר היא צריכה להיות מלאכה של קיימה, ראינו שהמלאכה הזאת שהיא מלאכה של קיימה, היא נעשית על ידי, היא צריכה לעשות על ידי שתי תפירות ועל ידי קשר, הקשר בעצם גורם לנקודה הזאת שזה יתקיים, אבל לא חייבים קשר, לא חייבים קשר, אפשר גם דרכים אחרות, ראינו שלהדביק דברים זה תולדה, ראינו מחלוקת בין האחרונים מה הגדרת המלאכה, המנחת חינוך אמר שזה רק בדברים רכים, הגדרת המלאכה ברורה שזה לחבר שני דברים להיות אחד, אבל איזה שני דברים? אז ראינו שהמנחת חינוך סבר שדווקא דברים רכים, והשמירת שבת כהלכתה סבר כמותו, ולעומת זאת הביאור הלכה אמר גם דברים קשים, וכנראה אולי לכן הארוחות שבת החמיר בכל מקרה, כי אנחנו לא יודעים האם ההלכה כמו המשנה ברורה או לא, בכל מקרה הארוחות שבת קבע שכאשר יש לי משהו אחד רך ומשהו אחד קשה, אז אני אלך אחרי העיקר, ואם העיקר הוא רך, זה יהיה מלאכת עופר, ואם העיקר זה לא רך, אז זה לא יהיה, אבל הוא לא שמח על ההיתר שלו, הוא לא שמח על הדברים שלו לגמרי, ולכן הוא אסר בסופו של דבר להדביק מודעות בשבת, ולהדביק גם תווית על בקבוקים, כל מיני דברים כאלה, גם כן. יש פה מחלוקת.